זה האהובה שלנו. דירה 46, כן, לא להתבלבל. איזה אליפות, משה, כמו שביקשת. הנה. אחרי כמעט שלושה חודשים, חבצלת עד ומשה הדר קיבלו שוב בית. עוטפים אתכם בערבה. עכשיו אני אתחיל לבכות. היום היה יום האכלוס הראשון של קיבוץ ניר עוז בשכונת קרמי גת בקריית גת. התושבים מעדיפים שתקראו לזה קרמי עוז. לא חלמתי אי פעם שאני אגור בקריית גת, בטח לא בקומה 12, והרגשות מאוד מעורבים. חבצלת, קלטה של יפה הדר ששוחררה משבי חמאס ומשה בנה של יפה ואביו של תמיר שעדיין בשבי, לא יכולים לעבור בלב שלם והמחשבות על כל מי שנשאר מאחור. אנחנו לא מרגישים עם זה שמחה, בוא נאמר, שלמה ו... happy happy, משום שהם לא כאן איתנו. וגם יש חטופים שבעזה, שיש להם כאן בתים, והם יעמדו ריקים, עד שהם יחזרו אלינו מעזה. הבתים יעמדו ריקים. יפה, בחרה שלא לעבור עם הקיבוץ ולהישאר בדיור מוגן. יפה חומותי היקרה, יפה הדר, שלא תבוא איתנו לצערי ושמחתי לכאן, והחליטה שלמרות כל מה שהיא עברה, היא רוצה לחיות, ורוצה ללכת לחוגים, וביום שישי האחרון היא אפילו הפתה חלה לשבת, שזה וואו. רק שיהיו מאושרים, מגיע להם. בעיקר אלה שחזרו משם, מהתופת. זה לא ייכנס לכל. ביי, תעלי. תראו מה, על מה לא חשבו כשסידרו לנו את הבית. אפילו שטיח רצפה, welcome home. נתנו לנו לבחור מקטלוג, ובחרנו תמונות שמזכירות לנו את הקיבוץ. זו תמונה אחת וזו תמונה שנייה. משה בדרך כלל היה קונה לי בקיבוץ פרחים ביום שישי. אמרתי, מחר זה יהיה יום שישי הראשון. שאנחנו סוף סוף בבית, והוא יקנה לי פרחים, כי אנחנו לא בבתי מלון, וקצת אווירה של בית, אבל הנה, אפילו לזה דאגו. אז זה הממד שלנו. בזכות יוזמה אזרחית, את הדירה הם עיצבו בעצמם, וחבצלת בחרה לשים את המיטה בממד. יש לי קצת היסטוריה עם הבית בניר עוז. יש לנו מיטה בחדר שינה, מיטה זוגית, ושמתי גם בממד מיטה זוגית. ומשה כל הזמן אמר לי, די, נמאס לי מהמיטה הזאת, היא תופסת לי מקום. ואני התעקשתי, והמיטה הזאת הוכיחה את עצמה. 9 שעות של להיות בממד באותו יום נוראי, מדי פעם התרווחנו ככה על המיטה ונחנו קצת, ואז אמרתי למשה, אתה רואה שלא סתם המיטה הזאת נשארה בממד? והכל מוכן בשבילם, אפילו המקרר מלא. יש לך חלב, ירקות, פירות. ועל הביצוע, חברת הומס שהכינה את כל התשתית הלוגיסטית של הציוד. אני קמתי היום בבוקר בתחושה שקשה לי לתאר, זה מרגש, זה באמת משהו מטורף לדעת ש... שגם אם זה, אנחנו יודעים שזה פתרון זמני בשבילם וזה לא האידיאל או הקיבוץ, זה עדיין משהו שעשינו באמת מאמץ ענקי עם עשרות, מאות ואולי אפילו אלפי מתנדבים שבאו לתת פה יד כדי לגרום לדבר הזה להרגיש כמו בית. זהו היה היום הראשון של מעבר תושבי קיבוץ ניר עוז למגורי הקבע שלהם. במהלך השבוע הבא ימשיכו לעבור למגורי הקבע בפרויקט והתחושות יישארו מעורבות. יש שיר כזה, אם אני לא טועה, של נורית גלרון, קצת שמח, קצת עצוב. אני צוחקת יום אחד, אני בוכה יום אחד, ובתוך תוכי הייתי רוצה שכל החברים שלנו, ובטח ובטח תמיר, שיחזור לכאן ויהיה עם אשתו והילדים וכל המשפחה. וזה קשה.